נו, באמת, ילדים, אולי תעזבו כבר את המסך. עוד שנייה. מה, צריך מצב חירום כדי לנתק אתכם? בדיוק בשביל זה אנחנו מחוברים. כדי להיות מוכנים למצב חירום. צריך רק להכיר את ההנחיות למצבי חירום, להכין ציוד ולתרגל עם המשפחה. אלה שלושה צעדים פשוטים. יפה מאוד. עכשיו תעשו עוד שלושה צעדים לכיוון החדר ותלכו לעשות שיעורים. בשלושה צעדים פשוטים גם אתם תהיו מוכנים. עכשיו, באתר פיקוד העורף, המשחק שיעזור לכם להתכונן. מוכנים בשגרה, מוגנים בחירום.